Kick war ja nur Load auf diese Basse. Und da war ich wieder. Ja, Leo. Oh, und ja, Leo, hab ich hier gerade mal echt gehört. Ah, probiert Gottes. Da wollte er weg. בואנה, איך לא עושה אותו, אופק? אחי, הוא היה מאחוריך בדיוק, התחיל לעשות את זה. אני פיסטול. היית דופק לו גופי מה שניסיתי. הגיע הזמן. טוב, שאתה לא עוזר. אלפים. מה, לא יודע, לא שם בלאגן. לא נחזור לגג? וואי, יש פה שלושה אנשים. אבל אני דווקא את הבלאגן של הפריזן. מי בא, נו? מי בא? אחד מת? שבור שילד אחד? אחד שבור שילד, אחד שבור שילד בפייט? אני בא אחי. במסוק, במסוק, המסוק לא הרבה יש לי. המסוק לא הרבה HP, והבן אדם גם לא. נו, אז תרסס אותו. עוד אחד טוב. היי, מה? נו? מה זה? נו, באמת. בוא פוגניה לא רע. פאק, נו, באמת. נו, נו. אין, אחי, אי אפשר שלוש מול ארבע, זה לא יעבוד ככה. כן, זה לא הגיע, אני עבוד עם הפיפ הזה, ערבי. שים מה שלו. יש לך מישהו משמאל? שים. אה, הוא פיפ. או פיפ. מה פיפ? אני יכול להבין אותך, אחי? אמרת הוא ישראלי, לא? איזה ישראלי הוא ערבי? ערבי. לא, אני שגר בישראלי. הוא מדבר עברי, עברית במבטא ערבי, כאילו. נוחתים עליך. אתה יודע מה זה? זה מחבל שלך מהסיורי לאוויר. בסדר, אתה ככה מתחמקים מכדורים של הימ"ס. פה יש פה לאוזר. לא מצחיק, לא מצחיק, אחי. צ'יל, צ'יל, ברו. יש פה ארבעה אנשים. רגע. I got you. Time to get back on it. Ah! Why not? Lo! Get to the new safe zone. What? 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 Enemy UAV overhead. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Marked target for strike. Enemy precision airstrike. Take cover. This is loaded 2-0. Good copy. Go up, go up. Lech lega, I shall have airstrike. Nice. Ready, kill him. I don't know. זה לא ימרק יודע לך בניינים. וואי וואי, יש מלא על הגג.
in their sight. נותר סכין, מי מלא? נותר זה צ'יטר, הם שוקים בידי חקירות. וואו, זאת הייתה המחרה. Enemy soldier incoming. אני יודע, סיבוב אחי. הוא יזיין אותי, אני מביא כדורים. כדורים יש לי בו, אני מביא כדורים. קונטקט, קונטקט! לא בא שיקציף בלבא. יחי, גם אני גאה מאוד, זה לא... No hits on that run. Time to get back on it. Enemy lost. One shot. Time's up. Just fire. תן לי לגבור אותו ראש. נחתו עלינו? אני מת. קונטקט! קונטקט! דאון, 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 דאון. זה תסליח אחי נבד. איזה גבר הערבי הזה? אני יודע שהוא גבר אחי. כן, אני גם הייתי בבעיה הזאת, ככה הרגו אותי. מעולה. יש לך עוד שם עוד. יואו, איזה שחור הבן זונה הזה. אני בא אחי. איפה? נותר מסיבות התאבדות הזה. קפצתי על שתיים. סייקו, חכה לי שנייה, שנייה. השני זה הדור, נותר. לא יודע. בא אחי. ימי שלך פה... שטוק, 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 שטוק! וואו, זה יפה. מה, למה אני לא חושב? I'm taking fire! Taking direct fire! מה זה, בכל מקום יש איזה זין. דאון. נייס. אתה נהיה בזה איזה רשת, אתה לא מוכן את הפקע הזה. לא, למה, למה? You'll be okay! איך פה הנשק לי? וואו, מה יש לך? יש אנשים באי שלוש. בואי, תודה אחי. Enemy UAV! נדר זה הרבה אופק. אני אוהב לקראת לו. זה תקח שלי. Waypoint marked. We need a recon here. וואי, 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 מה הולך שם? למי הוא מת? לא הבנתי. לא יודע, נראה לי לזון הבוט הזה. בית לעדן, תקשיבו, יש קוואד בית לעדן. אחד ודאון, רוקרימון, רוקרימון. אין לי. אחי, אני מנייף. יש, הרגו אותו. אה, זה אתה. אני, בואו, בואו, כנסו איתי, מה יש לכם? פורטים, פורטים. Enemy soldier incoming. Be advised, UAV is being overkill. Gas is moving in. New safe zone located. I'm על הגג, על הגג. אני עולה, אני עולה. Taking fire! Gas is moving. Like that. מת על הגג. They're lighting me up. אחד דאון, אחד דאון מת. Got to get back in the game. ופה זה, אני ארביץ לנו דור קודם. מה? תחי, תחי מהר. אני נהנה מת, אני מת, איי איי איי. זה איזה ברע. גם אני מת. איזה ברע, אתה נורא. עבודה עפה סתם, אלוף. עבודה עפה. זה הבן זונה, דווקא לכל דבר אחר, הבן שרמוט, הלכו שאני לא מציב אותה. אתה מול שתיים. מול שתיים, יאללה, שלך אחי, פירוק. תן, נותן להתרכז. חלון, חלון. Let's go, baby! Let's fucking go! איזה אלוף! יאללה, חבר'ה, נראה, ביי. טוב, אחי.